יציאה ממצרים, אך כיצד מוצאים את מצרים מהיהודים? ויפה חזרת הענפה ליאור העצום מאחור על גבו של ג'מוס, כי זו ששתתה מהיאור באדוות חיוך אליו תחזור, כי זו ששתתה מהיאור באדוות חיוך אליו תחזור. אחרי 35 שנות אור, כמו שבטבה היא ניצבת מול הנהר שהתווה אותה, והיא צוללת לתוכו ולתוך הנהר הפנימי של זיכרונה. כדג כסוף השוחה ומחפש בתוך עצמו, כי זו ששתתה ממהיאור באדוות חיוך אליו תחזור, כי זו ששתתה ממהיאור באדוות חיוך אליו תחזור. היא ששתתה מן היאור באדוות חיוך אליו תחזור, היא ששתתה מן היאור באדוות חיוך אליו תחזור, היא ששתתה מן היאור באדוות חיוך אליו תחזור, היא ששתתה מן היאור באדוות חיוך אליו. רק לביקור